لما شفنا البحر أول مرة كان شعور ممتع ومسلي، وتعرفنا على أصدقاء جداد. كنت خايف قبل ما أجي، بعديها يوم أجيت هون انبسطت مع الشباب ومع بلاخص ماهر، انبسطت معهم وكتير كتير. אני בשבילי ים זה רגיל, יש לי יום פנוי, אני לוקח את אבא, אני בא לים. זה שהם לא יכולים בכלל לבוא לים, זה פשוט כאילו, זה עושה לי דמעות, זה נוראי. ان شاء الله هو بصير سلام معنا ونتصالح احنا وياهم وبعديها الايام نيجي الايام الجايه اي لديما الو خايم كيلومترين صفورين من خوف اليم وبشل جدرات افرادا ومخصومين لو زخوا معالم لرخص بميمار كل كايتس مارخات نشاط مخصوم ووتش الف ايلاديم فلسطينيين ويموتهم كان بيام של تل ابيب البروجكت نولد كتوצאات لواي של היותנו אקטיביסטיות פוליטיות במשך שנים במחסום וואץ', ודרך ההיכרות שלנו עם פלסטינים במהלך השנים, ודרך ההבנה שפלסטינים לא מגיעים לים, לא יכולים להגיע בלי אישורים, ושהים הוא אחד מהדברים שהם כמהים אליו. אני תקריבן אלי 7 שנים بمؤسسات السلام. انا عرفت عن مؤسسه محسوم ووتش او اطفال البحر، اتواصلت مع رحيل وصرت كل سنه اخذ جروب من عده قرى من الخليل. اللي بتيجي اول مره خايفه علشان انه بدها تلاقي اسرائيليات، انه كل شيء اسرائيلي، حامل باروده، كل شيء كذا، انه في خوف. هسا احنا هاي الشغلات كلها بنعملها عشان نكسر حاجز الخوف بين الفلسطينيات وابنائهم وبين الاسرائيليات تاعت السلام. את מקומם של החשדנות והפחד תופסת ההנאה מהבילוי המשותף. בכל זאת זה ים, וכיף. להביא ילדים לים זה אומר ליצור היכרות בין שני עמים, לאפשר למגע פנים אל פנים, עין מול עין, דיבור מול דיבור, להבין שאנחנו דומים, שכולנו רוצים לחיות בשלום, בשלווה, לגדל את המשפחות שלנו. אף אחד מאיתנו אין מטרה להרוג אחד את השני. עם הזמן התגבשה ההבנה אצל הפעילות שבילוי משותף בים של עצמו הוא לא מספק, ושיש צורך בדיאלוג יותר מעמיק. אחרי הים נוסעים ליפו. לילדים ולנשים מאורגנות פעילויות בנפרד. לנשים אנחנו עושים מעגלי נשים ששם אנחנו משוחחים, ומעגלי הנשים האלה הם מדהימים. פתאום נוצרת שיחה, פתאום יש אינטימיות, וכל הפחדים שעוד נשארו אחרי יום הים הנעים שהיה עד עכשיו מתמוססים, ואני מרגישה שזה בדיוק תהליך הפוך למה שהממשלה שלנו עושה, שמנסה להפחיד ומנסה להרחיק. יש פערים מאוד גדולים בינינו. אנחנו נפגשים עם נשות כפרים שהן מסורתיות, חיות בחברה פטריארכלית. החיים שלהם מאוד מאוד קשים תחת הכיבוש. אבל למרות ההבדלים הגדולים, אנחנו פוגשים נשים ממש ממש נורא מפתיעות, נורא חזקות. יש להם איזו הוויה כזאת פנימית, איזה עולם מושגים או רוחני נורא עשיר. ان شاء الله المره الجايه نروح مع كمان رحله على البحر نتعرف عليهم ثاني مره. الدوارين שהם רואים פה יכולים לעורר את שני הצדדים, גם שמחה שהם חלק מזה שהם חוו יום כזה, וגם את הצער על החד פעמיות של זה, או על זה שלמה לנו אין ולהם יש. יש ילדה אחת שאמרה לי, יהוד אחזו מנה כולו, אין לנו אפילו מגרש משחקים בכפר. כל לקחו מאיתנו היהודים. בחב אחכי להם אנו אינשאללה נרגע לאמור זי מקנת אול זמן זמן, חיינו נצלח ונצפח מע בעד. כל דברים שאנחנו עושים מתחילים מאותה מטרה, זה להביא לסיום הכיבוש ולהביא לשלום במזרח התיכון. כל שנה למה בתיג'י מג'מועה, היי אל מג'מועה בתגייר אפקרה
وبتحب السلام وبتدعي للسلام. الخمسين اللي بيجوا يمكن بيحكوا لميتين ثلاثمية لأختها لأخوها لأمها لأبوها إنه لا إحنا كنا مفكرين إنه بدها تلاقيني واحد مجندة حامل سلاح، لا لقونا وبوجه بشوش، لقونا سقونا مي، حسوا بالشو بتاعنا، خففوا علينا مشوار الطريق. هيك بصير أمان، بصير أمان. وهي بتحكي معناته في إسرائيليين وإسرائيليات حابين السلام، مش كل إسرائيلي نفس المستوى، في إسرائيليين بحبوا السلام وفي إسرائيليين لا شك لا. אבל מדינת ישראל מזמן הפסיקה להיות מדינה סוציאליסטית או חברתית ועברה להיות קפיטליסטית, ואני רוצה לראות כל אלה שמציעים את עצמם כאלטרנטיבה מציעים אלטרנטיבה עד הסוף, לא מייפייפים את המצב, לא אומרים נשפץ אלא נבנה משהו חדש. ולצערי עדיין רק אנחנו אומרים את זה. בסופו של דבר יש פה מאבק בין מדיניות סוציאל דמוקרטית שלוקחת מאיפה שיש ומעבירה לאיפה שאין, אבל איני לא צרה במי שיש לו, אבל הוא קיבל משהו גם בזכות המדינה הזאת, ולכן המדיניות של העבודה גשר היא לדעת ולהעביר חזרה את הדבר הזה. בשביל לייצר שינוי בשכר מינימום והבטחת הכנסה ולהתחיל לדבר את השיח הזה צריך להחליף שלטון. בשביל להחליף שלטון צריך ללכת עכשיו למפלגה שמן הסתם יש לה מצע שמדבר לכל האזרחים מה לעשות. אני אומר בהערכה רבה לרזניק, אנחנו אין לנו את הפריבילגיה לייצר מצע מאוד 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 ספציפי לאוכלוסייה מאוד מאוד. יש נושאים שהייתי רוצה, יש נושאים שלא. מה המחנה הדמוקרטי הולך לעשות ביום שאחרי הבחירות בהנחה שיושב בקואליציה במה שקשור לאדם שחי בעוני? המחנה הדמוקרטי עומד מאחורי העקרונות של צמצום פערים חברתיים, וזה מה שאנחנו נעשה. ואחד הדברים שצריך להבין, שיש לנו פה תקציב מדינה, שהוא בעצם הולך כמו איזה טייס אוטומטי משנה לשנה, כשאף אחד לא שואל שאלות יותר מדי. השינוי יקרה כשנפתח את התקציב מאפס ונחלק אותו מחדש, וזה מה שאנחנו מבטיחים לעשות, וזה ייצור את השינוי החברתי פה. לא עוד ללכת בטייס אוטומטי לכל הישיבות והתנחלויות ומה שאתם לא רוצים, שכבר מקבלים כסף כל כך הרבה שנים אז ימשיכו לקבל. לא, צריך לחלק את הכל מחדש, רישאפל מה שנקרא. ב-1970 בישראל היה 23% דיור ציבורי, היום אנחנו באחוז אחד. ארצות הברית הקפיטליסטית, תסמי להזכיר פה מדינות רווחה, בין 4-5%. יש שלושה מענים מרכזיים לטפל בדיור ציבורי, כי אנחנו מדברים על השכבות המוחלשות. הראשון, המדינה היא בעלים של קרקע, היא צריכה בכל שימור על קרקע לדרוש ולחייב דיור ציבורי אחד. שניים, המדינה נותנת זכויות תכנון, שתיתן זכויות תכנון ותדרוש מטלות חברתיות ודיור ציבורי. ושלישי, שתהוון מלשון הווה, היא נותנת כל שנה 2 מיליארד שקל סיוע בשכר דירה, בגלל שהיא לא יודעת לתת דירות. צריך לפתח קודם כל כלכלה שהיא לא דורסנית והיא לא קפיטליסטית והיא מעשירה את העשירים ונותנת לעניים להיות יותר עניים. צריך לנגוס יותר בתקציבים של הטייקונים הגדולים והחברות הגדולות. שתבינו, אחוזי מס הכנסה שמשלמים החברות, כאילו האחוז שמשלמים על הרווחים שלהם, הוא הרבה יותר קטן ממה שאני ואתה כאזרח פשוט משלמים על ההכנסה שלנו, והגיע הזמן שזה ישתני. הדבר השלישי, אי אפשר להתעלם מהעובדה שסדר העדיפויות במדינה הזו בהקצאת התקציבים הוא מעוות, הוא נכנס לשמר את הכיבוש ולשמר את ההתנחלויות, ושם זורם הכסף ואף אחד לא שואל. בשביל לפתור את סוגיות העוני או לצמצם פערים בחברה הישראלית צריך להחליף מדיניות. כדי להחליף מדיניות, מה לעשות? צריך שכחול לבן תהיה מפלגה שתרכיב את הממשלה הבאה. עכשיו אני אגיד משהו אמיתי. אני יודע שיושבים פה אנשים, ואני יכול להבין את זה,
שתכאב להם הבטן מלהצביע לכחול לבן, כי אולי יש 2, 3, 4 סוגיות במפלגות אחרות שהן יותר מדויקות עבורם. בסוף את צריכה לשאול את עצמך לא איך הפתק שלך ייתן לך את התחושה הכי טובה, אלא איך הפתק שלך יצליח ליצור את השינוי. בסופו של דבר, אם לא ניקח מאיפה שיש ונטפל באיפה שאין, ונעשה חינוך חינם 0 עד 3, ונטפל בדיור ציבורי, ונטפל במערכות החינוך, ונטפל במערכות האלה, הדבר הזה לא יקרה. הוא בטוח לא יקרה אם השלטון לא ישתנה. ובסוף, אם תמשיכו ותצביעו ליכוד, או תמשיכו ותצביעו למפלגות של שוק חופשי, שהמפלגות האלה הפכו את המצב ששוק חופשי הוא חזות הכל. שינוי בטמפרטורה הממוצעת בעולם, עלייה מאוד מאוד מהירה ומואצת של הטמפרטורה הממוצעת. זה הגרף, אתם רואים שהשיפוע הולך ונעשה יותר ויותר תלול ככל שאנחנו מגיעים לשנים האחרונות. והנתונים הם מאוד מאוד דרמטיים והם קוראים לכולם. חודש יולי, החודש האחרון, היה החודש החם ביותר, חודש יולי החם ביותר בהיסטוריה של האנושות, אבל עזבו את זה. אם אנחנו נסתכל על כל התקופה, 440 החודשים האחרונים, 440 החודשים האחרונים הם ברצף חריגה מהדפוסים של איך 440 החודשים האלה היו אמורים להיראות. 440 חודשים ברצף אנחנו חורגים למעלה בצורה ניכרת מאיך שהחודשים האלה היו אמורים להתנהל. זאת אומרת, חודשי יוני הרבה יותר דרמטיים מחודשי יוני שהיו לפני, חודשי מאי הרבה יותר דרמטיים מחודשי מאי שהיו לפני, וכדומה וכדומה. לנתונים האלה יש כמובן השתמעות שהיא מאוד קונקרטית ומאוד קל לראות אותה או קשה לראות אותה, אבל היא ניכרת לעין. אנחנו השנה ראינו את המסע חסרת התקדים של הקרחונים בגרנלנד ובאנטארקטיקה, הינתקות של מדפי קרח גדולים מאנטארקטיקה. אנחנו רואים תהליכים מאוד דרמטיים, למשל של שריפות הענק, מדברים על שריפות הענק באמזונס, אני אזכיר אותם יותר מאוחר, אבל אני רוצה להזכיר כרגע דווקא את שריפות הענק בחצי הצפוני של כדור הארץ, בסיביר, בארצות הברית, בקנדה. 10% האנשים העמידים בעולם מייצרים 50% מפליטות גזי החממה, ו-90%, כל יתר ה-90%, מייצרים ביחד את המחצית השנייה. זאת אומרת, התמונת האחריות, לא רק תמונת הנפגעים היא תמונה חברתית, אלא תמונת האחריות היא תמונה חברתית, אבל היא תמונה הפוכה. אם אלה שלמטה הולכים לשלם את המחירים הכי קשים והכי דרמטיים, אלה שלמעלה הם הכי אחראים. אנחנו אגב, בשקפים האלה שאני הראיתי לכם עד עכשיו, מדברים על CO2 ועל ריכוזי CO2. CO2 הוא לא הבעיה היחידה. יש עוד גזי חממה מאוד אפקטיביים, למשל מתאן, שהוא גז שפחות נוכח באטמוספירה, אבל האפקט החממה שלו הוא יותר דרמטי. אם אנחנו מדברים על מתאן, אנחנו מדברים לאו דווקא על שריפה של פחם, גז ונפט, אנחנו למשל מדברים למשל על תעשיית הבשר. תעשיית הבשר אגב אחראית לא רק ליצירת מתאן, תעשיית הבשר אחראית גם להשמדת יערות, כי מחסלים יערות כדי לייצר שטחים להאכלה של בעלי חיים. אז יש לנו פה תמונה מורכבת של אחריות, אבל התמונה הזו עדיין מובילה אותנו לתמונת האחריות הבסיסית של הגביע הזה. אז בשאלה מי אחראי, הגביע הזה הוא התחלה של תשובה, אבל הוא התחלה מאוד חלקית וחסרה של תשובה, כי אם הייתי רוצה לתת לכם... אנחנו עוד נדבר, יהיה זמן לי שאלות, יהיו פה דיונים, אני פשוט רוצה להתעכב עם מהלך כללי של דיון, ואחר כך יהיה גם זמן לי שאלות ולהערות. בכל מקרה, התמונה האמיתית של האחריות היא יותר דרמטית ממה שיש בשקף הזה. כי התמונה הזאת מתעסקת בשאלה של הצריכה, אבל הכלכלה שלנו לא מתחילה משאלת הצריכה. המנועים, הצריכה היא בעצם מה שמאפשר את המנגנונים הכלכליים שהחברה שלנו מאורגנת על בסיסם. אם אנחנו באמת באמת רוצים לראות מי אחראי, היינו צריכים לייצר שקף שאי אפשר באמת היה לייצר אותו. כי תמונת האחריות, ה-90 ומשהו אחוז מהאחריות נמצאת בעצם בקבוצה מאוד מאוד קטנה של תאגידים,
רב-לאומיים, רבי עוצמה, אני הזכרתי תעשיית הנפט, תעשיית הגז, תעשיית הפחם, תעשיית המכוניות. אנחנו מדברים על תאגדים עם עוצמה אדירה, רמת אחריות מאוד מאוד גדולה, וחוסר מוכנות טוטלית להתמודד עם העניין. תראו, החבר'ה האלה הם אינטליגנטים. הם כבר עברו את השלב, אני מדבר על האינטליגנטים, לא על כולם. הם עברו את השלב שבו מדברים על אין התחממות, כי ברור לכולם שיש התחממות. הם עברו את השלב של להגיד לחברים, זה לא אנחנו אחראים, כי ברור, הנתונים, הקהילה המדעית מסכימה, הם לא מתווכחים על הדבר הזה. אבל הם עדיין מתווכחים. והם העבירו את הוויכוח לנושא שקשה להתמודד איתו. ואני אומר, קשה להתמודד איתו מכיוון שיש בעיה אמיתית, ואני אנסה לנתח את הבעיה ולראות איפה הם טוענים, למה הם טוענים, על מה הם נשענים, ובכל זאת למה הם טועים ומתאים. השם דארן וודס אולי לא מוכר לכם, אבל הוא אחד האנשים הכי חשובים בעולם. דארן וודס הוא ה-CEO של אקסון מובייל, מובייל אנרגי, הזכרתי אותה קודם, עמדה מאחורי ה-GCC, התאחדה עם אקסון, חברת נפט ענקית, והתוצאה היא הקומפלקס הענקי הזה שנקרא אקסון מובייל. אקסון מובייל, דארן וודס הוא הראש של החברה, הוא החליף את רקס טירלסון, רקס טירלסון עזב את התפקיד כדי להיות שר החוץ של ארצות הברית, בממשל טראמפ, ודארן וודס בכניסה שלו לתפקיד נותן פרזנטציה לבעלי המניות, דוח לבעלי המניות של אקסון מובייל, ודוח לבעלי המניות, להבדיל ממסמכים אחרים, צריך להיות מסמך רציני, זה דוח לבעלי המניות, זה שאלות של רווח והפסד, לא משחקים פה עם דברים. וודס אומר בעצם שאנחנו יודעים שיש התחממות של האטמוספירה, ואנחנו גם יודעים שנפט, פחם וגז מייצרים את הדבר הזה, או אחראים באופן משמעותי לדבר הזה, אבל חברים, זה לא רלוונטי לדיון שלנו בעלי המניות, מכיוון שזה כבר too big to deal with. זה גדול. זה, אמנם אנחנו חברה ענקית, אבל זה כבר לא בשליטה, הדבר הזה, ולכן נעזוב את זה. ולכן נעזוב את זה. הוא אומר לבעלי המניות, תשמעו, התפקיד שלנו זה לייצר לכם, שלנו בהנהלה, לייצר לכם רווחים, ואנחנו נעשה את זה. הוא מבטיח לבעלי המניות בדוח הזה שבשנת 2025, אקסון מובייל תייצר גז ונפט ב-25% יותר מאשר ב-2014. החבר'ה האלה רציניים, הם מתקדמים למטרה הזאת, הם הולכים ומגדילים את שיעורי ייצור הנפט והגז שלהם. תעשיית הנפט והגז עובדת, מייצרת גז ונפט במקומות שלא העלינו על הדעת בכלל שאפשר להגיע אליהם, בשיטות אחרות לגמרי ממה שהפיקו נפט וגז בעבר, פרקינג וכל מיני המצאות שלא ידענו שבכלל אפשר לחשוב עליהן. הסכנה שאנחנו עומדים בפניה היא שאנחנו פותחים, הולכים לפתוח, או כבר מתחילים לפתוח, איזושהי תיבת פנדורה שברגע שהיא תשתחרר, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתה. אנחנו באמת באמת לא יודעים מה לעשות איתה. ולכן אנחנו במלחמה מאוד מאוד רצינית. החדשה הטובה היא, וזו שוב ההסכמה הבינלאומית הקיימת, ההסכמה של הקהילה המדעית, שיש לנו עדיין חלון זמן שמאפשר לנו לפעול. וכאן נמצא הוויכוח הגדול. מה שאומרים לנו תאגידי האנרגיה זה, חברים, הפסדנו. כולנו הפסדנו, בסדר, אנחנו היינו אחראים, אבל זה מאחורינו עכשיו, למה להתעסק בעבר? בואו להתעסק בהווה, אין מה לעשות. אני קראתי את הכתבה הלא מוצלחת שהייתה במוסף הארץ, ובוויכוח הזה, בוויכוח העקרוני הזה, מוסף הארץ בחר את הצד של הרעים. בחר את הצד של הרעים. עם כל מיני אנשים שאומרים כן כן, וכבר לא צריך לעשות ילדים, והפסדנו את המערכה, ואנחנו הולכים לעולם נוראי, וחבל לזה, ובואו נחשוב על איך להצטרף לאיזה טיסה לירח, אם יהיה במקום. ומספיק, יהיה לנו מספיק כסף לקנות. התשובה האמיתית היא שזה לא נכון. אנחנו יכולים לעשות שינוי, אנחנו יכולים עדיין להגיע למצב שתהיה בו התחממות, תהיה בו התחממות, זה יהיה עולם פחות נוח מאשר העולם שבו גדלנו,
אבל הוא יהיה עולם שאפשר יהיה לחיות בו. עכשיו, זו הולכת להיות מערכה קשה. מערכה קשה מאוד. ולומר את האמת, לא בטוח שננצח. אבל חברים, ממש ממש שווה לתת את הפייט. ממש שווה לתת את הפייט. הפייט הזה הוא הגורל שלנו. הוא הגורל של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, של העתיד של בני האדם בכוכב הזה, ושווה לתת את הפייט. והפייט הזה מתחיל בכל מיני מקומות בעולם, בכל מיני צורות, אתם תשמעו את זה, אתם תשמעו למשל על הגרין ניו דיל, על זמן מאוד מעניינת של האגף הסוציאליסטי במפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. ואני רוצה לסיים בדברים שאמר ברני סנדרס, מועמד מוביל במפלגה הדמוקרטית בנשיאות ארצות הברית, כאשר הוא משיק את תוכנית האקלים שלו, שהיא תוכנית מאוד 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 שאפתנית, בעיר שנקראת פרדייס. בקליפורניה שבאופן אמיתי מאוד מאוד דומה להל, כי קליפורניה היא מקום שבו שריפת היערות הופכת אזורים שלמים, עונות שלמות בשנה לבלתי ניתנים למחיה של בני אדם, בזמן שזה היו דווקא אזורי נופש בעבר. סנדרס מדבר על זה שאנחנו צריכים להסתכל על המאבק במשבר האקלים בדיוק כמו שהסתכלנו על המאבק בהיטלר. אנחנו במלחמת העולם השנייה, פעם נוספת. וכדי לנצח במלחמה הזאת, אנחנו צריכים א' להבין שאנחנו עומדים בפני איום מאוד מאוד גדול. אם היטלר מנצח, לא. אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. אנחנו ממש לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. אין לנו אופציה אלא לנצח. וכדי לנצח, וזו הנקודה השנייה, אנחנו צריכים להיות גם מאוד אמיצים, גם מאוד רדיקליים, אבל גם להיות מוכנים למגוון מאוד רחב של שיתופי פעולה ובריתות פוליטיות. הניצחון במלחמת העולם השנייה הושג על ידי חזית אנטי-פשיסטית אדירה שכללה המון המון כוחות שבשום רגע אחר לא יכלו להתאחד על שום דבר. אבל אנחנו נצטרך לייצר את אחדות הכוחות הרחבה הזאת כדי להיאבק על האג'נדה האמיתית, כדי להיאבק בנחישות מול האויב המאוד מאוד ממוקד הזה של האוליגרכיה, שממשיכה להוביל אותנו בצעדים מאוד מאוד נמרצים לעבר התהום, ואנחנו מאוד קרובים לשם, ואנחנו צריכים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. משפטים אחרונים ממש, איפה ישראל? אז ישראל היא חלק קטן מהבעיה הזאת. מאוד קטן, זו כלכלה קטנה. אני תמיד אומר שזו לא השאלה המעניינת. השאלה המעניינת בהקשר הזה היא מה יכול להיות החלק של ישראל בפתרון. החלק של ישראל יכול להיות מעניין בפתרון, כי זו חברה יצירתית, כי זו חברה עם יכולות, טכנולוגיות ואחרות, כי זו חברה מאוד סקופה, זו חברה יחסית לא שמרנית. אפשר לייצר פתרונות בישראל שיהיו פתרונות מעניינים, אבל אנחנו מאוד מאוד רחוקים משם. בואו נסתכל למשל על אנרגיה מתחדשת. איפה אנחנו עומדים באנרגיה מתחדשת? אז המספר לשנה החולפת היה, יש קצת ויכוח על המספרים, לא ניכנס לזה, זה 6% של אנרגיה מתחדשת בישראל. משרד האנרגיה טוען שאנחנו מתקדמים ל-10%, אבל זה כלום. זה כלום, במדינה ברוכת שמש, תחשבו על זה ששוודיה עברה 50% אנרגיה מתחדשת. זה ביזיון מה שקורה כאן בתחום של האנרגיה המתחדשת. זה ביזיון מה שקורה כאן בתחום של ההתייעלות האנרגטית. באחר אפילו בדברים נורא קטנים ושוליים, כמו העובדה שבהמון המון מקומות אנחנו מתנהגים, אנחנו ממזגים את עצמנו בקיץ ומרגישים נורא נורא קר, ובחורף אנחנו נורא מחממים ונורא חם לנו בחורף. כל מיני דברים, אבל כמובן שהדברים האלה הם רק ביטויים חיצוניים קטנטנים לשינויים מערכתיים גדולים שיכולים וצריכים לעשות. תסתכלו על התחבורה הציבורית אצלנו. מספרים, ניתוחים רשמיים אומרים שאנחנו בפיגור של 100 שנה יחסית למדינות מערביות מתוקנות, כן? אז יש המון המון מה לעשות, ויש מה לעשות באופן כזה שזה לא רק מאפשר לנו לתת חלק שלנו ולתת תרומה שלנו להתמודדות משמעותית ואינטליגנטית עם משבר האקלים ולהראות מודלים שמראים שאנחנו מסוגלים לייצר משהו אחר והפוך, אלא גם שההתמודדות הזאת עוברת דרך המון המון נושאים שמשפיעים היום על החיים של בני אדם.
אם אנחנו מייצרים פה תחבורה ציבורית טובה, זה גם התמודדות עם משבר אקלים, אבל זה גם מאפשר לאנשים להגיע מהר, נוח, הרבה יותר מהר והרבה יותר נוח מאשר עולם הפקקים שבו אנחנו תקועים בגלל התלות שלנו ברכב הפרטי, ותודה רבה. Thank you.